תמיד אמרתי ותמיד אומר, ולא סתם אמרתי ולא סתם אומר תמיד, לשחוט את המפלצות שבתוכנו זו מצווה, את כולן בלי יוצא מהכלל. והכי חשוב לשחוט ולשרוף חיים למוות את כל השמאל הנאצים. אסור לשמאל הנאצים לנשום שנייה אחת את אוויר ארץ ישראל. מי שחושב אחרת ראוי לכדור בראש, כדור בראש במקום.